עכשיו תשימו לב, כל מה שצריך להביא את המשיח, בדור הזה, נלחמים בזה שזה יהיה הכי ההפך. אתה צריך להבין, מה שהיה, הוא שיהיה, אין חדש תחת השמש. הנשמות האלו, זה נשמות של דור המבול, חביבי. בדור המבול, הם היו כל היום עושים זרע לבטלה. וירא אדוני כי רבה רעת האדם בארץ וכל עצם מחשבות ליבו רק כל היום. היה להם שתי נשים, אישה אחת לפריה ורבייה, ואישה אחת לשם זנות. הוא היה נותן לה כוס של עקרים, אומרת הגמרא, ועושה אותה עקרה, שהיא לא תוכל להביא ילדים. אז בא יוסף איתה, זרע לבטלה. מה שהיה בדור המבול הוא שיהיה עכשיו, אין חדש תחת השמש. ועכשיו נגיע לסוגיה של הבגץ. זה קשור אלינו מאוד. זה בעיה מאוד רצינית. אתם לא מבינים כמה זה בעיה רצינית. זה בעיה מאוד מאוד רצינית, מאוד רצינית הבעיה הזאת. אנשים לא מבינים איזה בעיה הזאת. אז אם הרי הקדוש אומר שבעצם לפני שיבוא המשיח יבואו נשמותם של דור המבול, אז יש להם מנהגים איך הם התנהגו בדור המבול, והם חוזרים לדור הזה ומתנהגים בדיוק אותו דבר. ואם אנחנו רוצים לראות האם זה נכון או לא, בואו נראה. אומר רבי שמעון בר יוחאי, כי רבה רעת האדם, כל העבירות היו עושים דור המבול, ולא נשלם עוונם עד ששפכו זרעם לבטלה על הארץ, והם היו משחיתים דרכם על הארץ. וזה שכתוב רק רע כל היום, כתוב פה רק רע בספר בראשית, וכתוב על הבנים של יהודה, ואי ער בכור יהודה רע בעיני השם. אנחנו לומדים גזרה שווה, אומר הזוהר הקדוש. כמו ששם היו עושים זרע לבטלה, גם בדור המבול היו עושים זרע לבטלה. בואו ראה, כל הדרות שהיו במנוח, כולם הפשיטו. שגילו את אבונותיהם בעולם, בגלוי, לעיני כל. אמר לי אותו בן אדם, בן 54, אומר, גם אני יש לי נטייה. אומר לי, אבל אני לא סובל את כל אלה שיוצאים ברחובו וצועקים ומריעים. אומר, מה הקטע שלכם? גם הוא יש לו נטייה, אתה מבין? יש גם לבלים, יש פצוע קשה, פצוע קל, פצוע בינוני גם. גם בזה יש כמה דרגות של פצוע. אז הוא אומר, אני לא מבין אותם. הוא אומר, גם אני יש לי את זה, אבל מה, למה לצאת לרחובות ולעיני כולם להגיד, מי אתה בכלל? לך מפה. זה ההגדרה. מה, תביא מבול? הנה, כמו שהרב משה אמר בארץ עכשיו, בהדרשה, לא? הנה, הם רוצים להם דגל של דור המבול, הם רוצים את הדגל, את הקשת, שהקדוש ברוך הוא נשבע שהוא לא יביא עוד מבול לעולם, אתה נשבע את השאלה טובים מבול לעולם, אנחנו פטורים, ודיל ויעבור, אתה לא יכול לעשות לנו בלגן. יוצאים ותגלים, אנחנו לא מפחדים, מה תביא מבול? אתה לא יכול. אתה צדיק, לא? אתה לא זה. הם יעשו מה שהם רוצים, כן? אתה צדיק, מה? צדיק, הקדוש ברוך הוא, מקיים כל התורה, גמרא אומרת שהקדוש ברוך הוא מקיים כל התורה, הוא הנתן וזה. מה היה בדור המבול רבותיי? לא היה להם בעיה לחטוא, היה להם בעיה לעשות את זה לעיני כל. וזה הנקודה, זה הבעיה פה. לחטוא לעיני כל, זה מלחמה, זה הכרזת מלחמה בבורא עולם. זה הגדרה פה, אין פה משהו אחר. כל עוד הם היו חוטאים בסתר, היה, איך אומרים, עוד, קדוש ברוך הוא חיכה להם, שיחזרו בתשובה. ברגע שהם יצאו החוצה וחטאו לעיני כל, שם נגמר הסיפור. זה הבעיה. אז לעיני כל, הדבר הזה זה שלושה נזקים גדולים. הנזק הראשון זה משפיע עלינו. בן אדם יכול להיות נורמטיבי לחלוטין, הוא יחיה באיזה מקום שחוטאים וזה בלי סוף, הוא יהפוך להיות כמותם. הוא לא יכול להגיד, אני בחיים לא יהיה שם, לא. אל תאמין בעצמך עד יום מותך, אין אפוטרופוס לעריות. המלאכים שירדו בדור המבול, מה קרה להם רבותיי? חטאו, חטאו עם בנות האדם. מלאכים, מלאכים שירדו מלמעלה מהשכינה, קדוש, קדוש, השם צבקות, קדושים, מלאכים קדושים, ירדו למטה, חטאו. למה? אומר בספר מדרגת האדם, איך קוראו לנו החבר של הספר הזה? סבא מנוברדוק בשם הגאון מווילנה, הוא אומר שבעצם שהדור חוטא במשהו מסוים, בטוב וברע, כן? הוא אומר, הם יוצרים באוויר את האווירה של, של מה שהם עושים. זאת אומרת שאם רוב הדור עכשיו נגיד יוצאים החוצה, אל תחשבו שזה סתם. לא, לא צריך להתייחס אליהם. לא, זה לא נכון. מה שהם עושים, הם יוצרים בכל כדור הארץ, ההרגשה והאווירה של מה שהם עושים. וזה מה שהיה בדור המבול. דור המבול מרוב שהם חטאו ו... כל כך עשו את העבירות, הם גרמו לחיות ולכל הבריות להיות מין לא במינו. כאילו, נגיד עכשיו החמור צריך להיות עם חמורה, החמור הלך עם זאב.
הם הפכו את כל הבריאה. אז אתה לא יכול להגיד, זה לא משפיע עליי, אין דבר כזה, חביבי. אתה בדור הזה, תדע לך, אתה צריך להיות בבחינת איידי דטארין למיפלט? לא בא לה. זה בדיוק מה שצריך להיות אצלנו בנשמה היהודית. כמו שאומר בעל התניא היהודי, יש לו דוגמת בית המקדש בגוף שלו. הלב זה קודש הקודשים. אם אתה רוצה שהאווירה בחוץ לא תשפיע עליך ותקלקל אותך, אתה חייב להיות אש. מה זה מליח? מלח ברית עולם. אתה חייב להיות אש. להיות אש נגד מה שקורה בחוץ. אתה תגיד, מה זה קשור אליי? אין דבר כזה. אתה תיפול שם בסוף. זה הנזק הראשון. הנזק השני, אם אתה לא מוכה על זה, ואתה לא מוכה על חילול כבוד השם, מה זה אומר? זה לא מפריע לך. זה לא מפריע לך. אתה לא מפריע לך, מה זה אומר? בסדר, חילול השם. איפה? הכל תלוי בדבר הזה. הנזק השלישי זה הילדים שלנו. ההמשך הדורות. ברגע שהילדים באים לדור כזה, שרואים שהשם ירחם ישמור ויציל, מה קורה? זה נורמטיבי לחלוטי, זה מקובל בגן, בגנים, בבתי ספר, לא משנה איפה. זה דבר שהוא מקובל לכולם, מה קורה להם? הם באים לדור כזה, רבותיי, שהם חיים את זה, שזה נורמטיבי, וזה בעיה רצינית. אומר הזוהר הקדוש, תח הזה, ראשי העולם, רבותיי, תהיו חזקים, זה דבר חזק מאוד פה, הנקודה הזאת. ראשי העולם האלו גרמו לכל הבריאות, שכל הבריאות יחטאו מין לא במינו, וביקשו להכחיש מעשה בראשית. מה זה להכחיש מעשה בראשית? ברור עולם, כותב בתורה הקדושה, זכר ונקבה, ברעם. קדוש ברוך הוא בחר את הבריאות שלנו בעולם הזה, מה זה זכר? מה הם אומרים? לא צריך זכר ונקבה. אפשר זכר עם זכר ונקבה עם נקבה. אומר הזוהר הקדוש, הם גרמו לכל הבריאות להיות כמותם. זה מה שהם רוצים, זה מה שקורה בדור עכשיו. עכשיו. הם רוצים להפוך אותנו להיות כמותם. כי מה שהיה בדור המבול הוא שיהיה ואין חדש תחת השמש. עכשיו, בואו נקרא את הפסק של בגץ. בתוך 6 חודשים, זוגות בני אותו מין יוכלו לבצע פונדקאות בישראל. זוגות בני אותו מין יוכלו בתוך 30 שנה להביא ילד בפונדקאות בארץ. ב6 החודשים הקרובים יגובשו הנחיות מקצועיות מתאימות למימוש הפסיקה הדרמטית. שופטי העליון קבעו פה אחד, סיכום הדברים. לא ניתן להשלים עם המשך הפגיעה הקשה בזכויות אדם, הנגרמת כתוצאה מהסדר הפונדקאות הקיים. בני הזוג שכבר עתרו ב-2010, זכר וזכר ונקבה ונקבה, ניצחנו! כמה מתבקש, כמה טבעי שזה יהיה דבר כזה. גבלדיק. יש פה בעיה מאוד רצינית, זה לא מצחיק. לוקחים זרע ישראל, כביכול, ושמים אותו בגויה. אתה יודע מה הבא בזה? מה הדבר הזה? אומר רבי שמעון בר יוחאי, בזוהר. אמר רבי אלעזר לרבי שמעון, אבא, מה ראה הקדוש ברוך הוא להוריד את עם ישראל למצרים בגלות? תשמעו אותו מה אומר רבי שמעון בר יוחאי. אמר לו, אתה שואל שאלה אחת או שתיים? הוא אמר לו, אני שואל שתיים. גלות, למה? ולמה דווקא למצרים? אמר לו, זה שתיים והם חוזרות להיות שאלה אחת. אומר הזוהר הקדוש, אשר חלק אדוני אלוהיך אותם לכל העמים, והוא לקח לחלקו את כנסת ישראל, כמו שכתוב, כי חלק אדוני עמו יעקב, חבל נחלתו. רבות בנות הסוחיל, ואת היית על כולנה, זה הנשמות של עם ישראל. הקדוש ברוך הוא לקח את נשמות עם ישראל מכל אומות העולם. והעולם לא נברא אלא בשביל ישראל. הוא אומר הזוהר הקדוש, כשראה הקדוש ברוך הוא חדווה רבה, שיצאו מיעקב אבינו 12 השבטים, הכל נתקן. וכשהקדוש ברוך הוא ראה כזאת חדווה, הוא אמר, אולי חס ושלום יתערבו עם ישראל בשער העמים ויפגם וישאר פגם בכל העולמות. מה עשה הקדוש ברוך הוא כדי שלא יהיה פגם בכל העולמות? טלטל את כולם מכאן לכאן, עד שירדו למצרים לדור את דיורם בעם קשה עורף, שמבזים את מנהגיהם של עם ישראל, מבזים אותם להתחתן בהם, להתערב עמהם, חושבים אותם המצריים לעבדים, הגברים גאלו בנשים של עם ישראל, הנקבות המצריות גאלו בגברים של עם ישראל,
וזה מה שבעצם שמר את עם ישראל, והכל נתקן בזרע הקודש. ובין כך ובין כך נשלם חטא שער העמים, כמו שכתוב, כי לא שלם אבון האמורי עדנה. וכשיצאו ממצרים, יצאו צדיקים, קדושים, כמו שכתוב, שבטיה עדות לישראל. בא רבי שמעון, נשק את רבי אלעזר בראשו, אמר לו, עמוד בני בעומדך, כי השעה עומדת לך. זאת אומרת, כשהקדוש ברוך הוא ברא את עם ישראל, והוא לקח אותנו יעקב חבל נחלתו, הוא ביקש שאנחנו נשאר כמו שצריך, שיהיה הכל כמו שצריך. ומה הוא עשה בשביל זה, בשביל הדבר הזה, כדי שזה יהיה? הוא הוריד אותנו למצרים, אתם שומעים? סבל, איסורים, צרות, בעיות, כל זה, למה? בשביל שאנחנו נשמור על עצמנו. הם, מה הם עושים? לוקחים את הזרע שלהם. מה הם עושים? שמים את זה בתוך גויה, ואז מה הם אומרים? זה כשר, אין שום בעיה. מה שלקח לכם לעשות 10 שנים, עכשיו אנחנו נמציא לכם את החוקים שזה יהיה לכם קל לעשות את זה. איפה? בארץ הקודש, בישראל. זה רבותיי נקרא הכרזת מלחמה בבורא עולם. וזה מה שהיו עושים אנשי דור המבול. אנשי דור המבול, הם היו בעצם עושים כל דבר כדי לעכב את המשיח, לעכב את הגאולה, וזה מה שקורה. כי אמר רבי יוסי, אין משיח בן דוד בא עד שיכלו הנשמות שבגוף. אומר רשי, מה זה גוף? גוף זה פרגוד, מחיצה שמפרידה בין מלאכי השרת לבין השכינה. אותם נשמות מששת ימי בראשית נמצאים באותו גוף. כשכל הנשמות האלו ירדו לעולם, מה יקרה? מה זה מזרז? גאולה. את המשיח, גאולה. זה היום מעשיהם של אנשי דור המבול. זה היו המעשים שלהם. וזה בסך הכל חוזר רק פה בצורה, מטאפורה אחרת. מה שהיה זה בדיוק אותו דבר.